אם אני הייתי רווק, אני בתור בן אדם שיוצא עם בנות גילי, וכשאני מסתכל על נשים צעירות ואני אומר, איפה אתן נשים שאורן מתוח? אז את כאילו במורד ההיררכיה. הייתי הולך על מישהי בת 17. אתה הרבה אחרי מתעמלת סינית ב-11. בת 11, 17, 18. זה השיא של הנשיות הרי. נכון. אז אני, אוקיי. כמו אסתי גינצבורג לפני ציון ברוך. אומייגאד. לפני שציון ברוך חילל אותה. זה היה כזה גרוע לצאת איתו? אלוהים, כאילו. היא לא מצאה מישהו יותר מכוער מציון ברור? הוא שכן שלי, אני חושבת. סבבה? הוא לא מצוי ברכילות הסלבריטאית. ציון ברוך. נו. זה לא בגלל היופי, היא יצאה איתו. יש לו זין גדול? די, זה כמו הפירוק שעונים של אהוד ברק. זה לא יאומן שהדבר... לא נראה לי שיש לו זין גדול. כן. הוא היה מפרק שעונים כל הזמן. לא, יש לו זין שכל פעם מתיאור לתיאור, מרמיזה לרמיזה בשבעה ימים נהיה יותר גדול. אני יודע מה שאני יודע. אני לא יודעת את הדברים האלה עליו. אני יודע מה שאני יודע. ציון ברוך, מה אכפת לי מה זה? עצום! עזוב, ציון ברוך לא כזה מכוער, עזוב אותך. הוא גם לא מכוער, בדיוק, הוא חמוד מאוד, הוא מוכשר. ציון ברוך, גם הוא אדם מצליח, סבבה. אבל אסתי גינצבורג היא דוגמנית בגובה שלי, כאילו. אסתי גינצבורג לא כל כך... אגב, אסתי גינצבורג... אסתי גינצבורג נורא יפה, אני אתמול ראיתי אותה. אסתי גינצבורג לא יכולה להכיל את ציון ברוך. יש פה בעיה ביולוגית. זאת הבעיה האמיתית. נראה לי להפך. זה עובר לך גניקולוג חובר. הוא חבר באגודת הגניקולוגים החובבים הישראלים. אני מודאג בתור הגניקולוג. זה כמו חובבי הרדיו. נכון. זה אלה שיש להם משדר ומקלט בבית ומשחקים. אז תעשה את האנלוגיה לבד. הוא יש לו את המפסק הזה לבד. תעשה את האנלוגיה לבד. בתור הגניקולוג של אסתי גינצבורג, חביבי. זה כמו צפר. הוא יוצא בשבת עם עדשה ממש ארוכה. מה אכפת לי מהזין שלו אבל? סמי, אני מומחה לווגינות. ווגינה של ילדה בת 17, היא לא יכולה להכיל ארס מאשקלון. הוא מלוד. מרמלה. מרמלה. בן 28. זה לא עובד, זה באמת... הביולוג, זה בעיה. די, תפסיקו לדבר על גדלי וגינות וזה, זה לא יפה. אבל את יודעת, אני זה מה שמעסיק אותי, אני גניקולוג. מה אני יכול לעשות?